יש הרבה סוגים של אוהדים. תגיד אחי, הכנף אורגינל? הולה, אורגינל. יש אוהד שלא מפסיד מילה על הקבוצה, בעיתון או באינטרנט. תגיד אחי, הגרעינים אורגינל? הולה, אורגינל. יש אוהד שנדבק למסך ולא זז. יש אוהד שרק מחכה לרגע שבו ייכנס לטדי. יושב ביציע, יודע את השחקנים מקרוב, ויתק. יאללה, ביתק! וזה אוהד אורגינל. וואלה, אורגינל. אוהד אורגינל, עושה מינוי. מכירת המינויים לעונת 2018-2019 בעיצומה. תגיד, זה 11 אורגינל? ביתר ירושלים, יוצאים יחד לדרך חדשה.